תתחתן איתי במצב הזה, שאני גר באוטו. במצב הזה, כולכם כוסיות של הלייף. דון חוזליטו, אל תצחק עליי. יש לנו להקת ליפוי שאחר כך אני אציג אותה. איתנו יהיה גם אורח. קרח, וגם אולי איסית לאחר, יבוא, אני אצעים. מה החלק הראשון שאיסית לאחר, או ההפוך שלו? איך? רומז אשכרה. מציאות, כוסיות, פיתם לו, כל הבחורים והבחורות, זאת התוכנית, זאת התוכנית, שכמו שהיא בדיוק, וזה גם הפתרון, וכל מה שאמרו עליה, שהיא עיוורת והיא גברת, בקיצור, במצב הזה, כולכם כוסיות של הלייף. קאט. די, אשר, מספיק! אין לי מה להגיד, ואין לי... למי גם? כולם הלכו למקום אחר. אני צריך אמצעים, מתווכים. אנשים שצריכים שיאכילו אותם. עוד ועוד יחרבנו בשבילהם, והם טפילים על החיים. ומספיק לי עם זה. נגנבתי! מה? הייתה פה מישהי, ממש! הייתי מקבל אותה בזרועות פתוחות! הייתי בודק אותה לפי המשקל! מי צריך לראות בכלל? יודעת מה? את כוסית של הלייף, אני בטוח בזה 100%. יאנו, מתחתן איתך בעיניים עצומות, אבל אם אני אפתח את העיניים, אולי נתגרש. אתה רוצה לפנות לו את הסדר. ערב טוב, שלום לובה. ערב טוב, לצופים. שלום. מה זה נהניתי? היה לכם שיתוף פעולה, יפה. לרגע. לשנייה. זה, ואז... זהו, צביק הפיק, אני מפחד ממנו. מה? אני כאילו כבר לא רוצה להגיד, כאילו, בליגה אחרת בוא נגיד. כן, זה משהו אחר. לא מתעסק. אתה לא מתעסק. עם רוד סטיוארט, חופשי. אני מה זה, מהיותר נמוכים. ואני יודע, מי היה לחוץ? היו אנשים שיכולים להיות לחוצים מזה, תשמע, אני יכול לדמיין בן אדם שיודע שאתה מגיע לשם, יכול להיות קצת לחוץ מהעניין הזה. אני יודע איך אפשר ללחץ ממני. מלחיץ. טוב, כמו מערכות יחסים רבות, גם ה... הסצנה הזאת היא לא הראשונה והיא לא האחרונה. בן אדם ללא בית, יושב במכונית שלו, מעשן סיגריה,
מעביר את הזמן, מדבר לתקרה, מדבר לעצמו. לא יודע איך להעביר. חכה לאהבה שתבוא ותיפול עליו מאיזה כיוון, או עבודה, או פרנסה. וכאילו, החיים שלו מתחילים מהאמצע, מהאמצע. אין לו התחלה, אין לו ילדות, אין לו עתיד, אין לו כלום. הוא באמצע, הוא תקוע באמצע החיים. גיל 50, כמעט. כמו שאתם רואים, הוא יכול להיות מבסוט. יכול להיות עייף. יכול להיות משועמם. יש לי אורח? יובל, שלום. שלום לך, אשר. מה נשמע? איפה באת? הבאתי מארץ הוויסקי. הבאת לי מתנה וויסקי. הבאתי לך מתנה. אתה רוצה להרוג אותי? לא, אני לא רוצה להרוג אותך. אתה רוצה שאני אפנה את המקום? רוצה לפנות אותך, אני רק רוצה לדבר איתך בטוב. בסך הכל אתה בן אדם נורא טוב, אתה גר פה באוטו שלי. גיפ פייב. צריך לך וויסקי, וויסקי טוב. שם, שם. אתה לא חייב לעזוב פה, אתה יכול להישאר באוטו הזה כמה שאתה רוצה. קר שח, אתה רוצה? לא, אני לא. בשביל האקשן של הסרט, מן. אוקיי. וואלה, איזה גבר, אתה מעשן כבר בגילך? וואו, ממש טוב זה. למה אתה מעשן? אמא שלך מרשה לך לעשן? ממש טוב זה. עכשיו תפסת ראש עליי, אה? לא, ככה? מה, איפה? מי? אתה מרשה לך חניה, אתה מקבל מקלחת, שירותים, ובבית קפה קטן. איפה אני אשים את הילד? פה אני אשים אותו. אין לנו מקום, אין לנו מקום. איפה אני אשים את האישה, אם היא נתרס ורעילה? היא תשמיד, חס וחלילה. איפה אני אשים אותה? בחייך. אני סוס חופשי. בעל הבית. מה, אנחנו במצרים? בעל הבית? בעל הבוסט יהיה לי, אישה. מה אני אתן לה לאכול? מה אני אתן לה לשתות? איפה אני אתן לה לישון? איך אני יכול להביא אותה פה? מי תתחתן איתי במצב הזה שאני גר באוטו? אני צריך למצוא אישה שאין לה אוטו, שהיא עוד על קורקינט. בדיוק. היא עוד על אופניים. תקדם אותה לאוטו. אם יבוא לה אחד עם שש גלגלים, יקח לו עוד שתי גלגלים. פתע נחתה עלינו שגרירה של כוכב ונוס לבלוע כל מיני גברים מדי פעם. בארצות הברית, ספרי לנו קצת על החוף נודיסטים שנמצא בבית שלכם. מה קרה לגבר האחרון שבלעתם? מה קרה לו? על המערה שבאי, יש שם התבות, נשמע מאוד מפתה, מקום שהוא כולו של נשים, בערך כמה אתם שם? אתם מיליוני נשים, הבנתי. כדי שכולנו יכולים להשתמש. תעייף, ואז הוא הולך לנוח אצל אחת הבחורות בבית, והן רוצות לחטוף גבר, ולחטוף גבר, לא חיילת, הן רוצים לחטוף גבר, ולחטוף גבר. נראית לך בחורה אגרסיבית. בונווי. דון חוזליטה, אל תצחק עליי. אשתי בוגדת בי, רציתי לספר לך. תהרוג אותה. אתה חושב שזה הפתרון? אני חושב שזה הפתרון היחידה. אבל אכלנו לא מזמן סטייקים כבר, למה להרוג אותה? אנחנו עושים על האש מדי פעם. אולי נצלוף לטוסיק באש קצת. או, אתה מסכים איתי? כן. אז תעזור לי, רק בעניין המנגל. Oh!
שמש מתפנה, החשיכה תמצא אותי גם כן. מביט על הסירות עוברות, ויושב מביט בהן חוזרות. יושב על השובר גלי, רואה את הימים מתגלגלים. יושב על השובר גלי, מבזבז. את ממלכתנו לעולם, אנחנו פה לתמיד. זולטן!
מספיק להתכונן ולהשיג את כל התחמושת ולהיות מוכן לעשות את הדבר הזה בלי עזרה של אף אחד, אתה תהיה בכוחות עצמך. אני מכיר אותה יותר טוב, אולי היא פתוחה 24 שעות ביממה. מניפולציה קשה שמופעלת על כל בן אדם שרוצה ליצור ברחוב. אתה מרגיש את זה שיש את זה? תשמע, הם היו נותנים לאנשים ליצור חוץ מללכלך, הם היו עושים דברים יפים, מפחדים שיעשו להם בעיות. אז למה הם לא יוצרים משהו מגיע? יש את הגרפיטי למשל, אתה מבין, זה אנשים שמתבטאים ברחוב, יש את המנקי פחי השפעה. יש את האנשים שנותנים דוחות וזה. אפשר לתת להם לעשות עוד דברים בינתיים, בין דוח לדוח נגיד, שגם ינקו. כולנו עומדים מאחוריך. השבט אמר את דברו.